נו, שומעים? תקשיבו טוב. שומעים? לא שומעים, נכון? זה צלילו של השקט. איזה כיף, המחיה. לפעמים פשוט לא מרגישים כמה משהו מפריע עד שמפסיקים אותו. הרעש שיש מסביבנו, ההמולה היומיומית, החבורה, ההומה, המנועים, המטרטרים. אבל במכונית הזאת, לפחות חלק מהזמן, אין לנו את זה. אנחנו נעים בחרישיות. יש לנו זמן, אנחנו רגועים, עולם אחר. וכל זה בזכות העובדה שאנחנו נוסעים בטויוטה פריוס. המכונית ההיברידית הנפוצה ביותר בעולם. I see skies of blue and clouds of white. ותשאלו איך זה עובד. מבחינת הנהג, כל עוד הוא לא מסתכל בצג הנחמד הזה שמראה את הזרימה של האנרגיה לכל הכיוונים, הנהג לא יודע רוב הזמן מה קורה בדיוק. נסיעה רגילה לגמרי, חוץ מזה שהתמסורת היא רציפה, כך שלא מרגישים החלפות הילוכים. אבל זה כבר היינו במיוחדות אחרות, זה לא מיוחד. הסביבה של הנהג היא בהחלט מיוחדת, מעוצבת שונה, ככה שגם נרגיש שאנחנו נוסעים במשהו שהוא קצת שייך לעתיד. אני גם מאמין שההצלחה של טויוטה פריוס, במידה רבה היא בגלל איך שהיא נראית מבחוץ, אחרת, שונה, עיצוב לא קונבנציונלי. כל מי שרואה אותה יודע שזאת מכונית היברידית, והוא יודע מה שיותר חשוב, שהבעלים שלה זה אחד שאכפת לו מהסביבה. ואני חושב שאנשים שקונים את המכונית הזאת, בעיקר, או לפחות רבים מהם, עושים את זה גם כדי מבחוץ ידעו שהם כאלה שאכפת להם. ואולי זו הסיבה להצלחה הגדולה של הפריוס. בשנה שעברה, טויוטה החגיגה יותר ממיליון מכוניות כאלה שנמכרו ברחבי העולם. זה אומר שיש לפחות מיליון אנשים שאכפת להם מכדור הארץ שלנו. מחמם את הלב, לא? ועכשיו, תסלחו לי רגע, כי יש משהו חשוב שצריך לעשות. Yes, I think to myself, what a wonderful דרך אגב, זה לא סתם, אלי, אני באמת מאמין בזה. זה לא... סל הזה? זה לא סתם. יש לי שניים כאלה בקטנוע הקבוע. אני היום החזרתי, היום הייתי במחזור. אצלי בשכונה אין כזה, אתה יודע, מקום שמחזירים בקבוקים וזה, אז מה לעשות, אבל... זה חשוב, לא תחשוב, שלא תחשוב. סתם בשביל הצילום, אני... באמת זה חשוב, ירוק. רואים? כתוב. הסל... בוא נסתיר אותם, זה כאילו... לא צריכים, רגע גם פה.